לא תאמץ את לבביך ולא תקפוץ את ידיך מאחיך האביון. אומר הפסוק, השם אומר בתורה, לא צריך העשיר להקשות את הלב שלו ולא לזכור את היד שלו מלתת לאח שלו העני. כי פתוח תפתח את ידיך לו. התורה מצווה את העשיר לפתוח את הידיים שלו לעני. האם העשיר יכול להגיד, תשמע, כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, עושה בדין ובצדק. לכן, אם השם נתן לעני את המצב הזה שיהיה עני ושיהיה לו רע, זאת אומרת שמגיע לו. אז אם מגיע לו, למה אני צריך לתת לו? זו מחשבה, אומרים לנו המפרשים. לפיכך בא הפסוק ואומר, לא תאמץ את ידיך ולא תקפוץ את ידיך מאחיך האביון. כי יש לי פסוק שאומר, את אשר השם יאהב יוכיח. לפעמים הקדוש ברוך הוא נותן עניות דווקא לבן אדם שהוא אוהב, רוצה לנקות אותו, רוצה שיהיה זך וטהור, אז הקדוש ברוך הוא מקשה עליו את החיים. יכול להיות הפוך, שמה? שהשם יתברך נתן לו את העניות, לא בגלל שהוא לא אוהב אותו, אלא בגלל שהשם אוהב אותו. הרי כימלן, דוד המלך אומר, ישבער לו ידע וכסיל לו יבין את זאת, בפרוח רשעים כמו עשב, ויציצו על כל פועל אבן לישם דם עד עד. פעמים, ישבער לו ידע וכסיל לו יבין את זאת מה, בפרוח רשעים, לפעמים הרשע הוא פורח כמו עשב, יש לו הרבה כסף, יש לו הכל, אבל זה לא אומר שזה לטובתו. לפעמים לישם דם עד עד, לפעמים זה חס וחלילה לרעתו. כלומר, שהמחשבה הזו שבן אדם חושב שהעני מגיע לו את העניות, זה לא מחשבה שהיא טובה, אלא הפוך, לא תאמץ את לבביך. אם בן אדם הוא חושב מחשבה הזו, הוא הפוך, הוא מקשה את הלב שלו והוא סוגר את היד שלו והוא לא נותן לאביון. יש עוד דבר שאמרו לנו המפרשים. לפעמים האדם אומר, הבן אדם הזה, למה הוא לא ילך לעבוד? למה אני צריך לתת לו שילך לעבוד? וישנו ביקורת, למה הוא צריך לפרנס את העני. גם זו, אומרים לנו חז"ל, זו מחשבה שמביאה את האדם לעשות הפוך ממה שהתורה מצווה אותנו. לא תאמץ את לבביך ולא תקפוץ את ידיך מהאח העליון. התורה מצווה אותנו שהבן אדם צריך שירח לב ולא חס וחלילה לחשוב כל מיני מחשבות כאלו שמביאים את האדם לסגור את היד שלו ולא לתת לעני. אלא הפוך, כי פתוח תפתח את ידך לו, וכתוב אחר כך די מחסורו אשר יחסר לו. התורה דווקא והשם יתברך מצווה אותנו הפוך, לפתוח את היד שלנו לעני ולתת לו את כל מה שחסר לו. לפי הרמב״ם, הפסוק הזה, לא תאמץ את לבביך ולא תקפוץ את ידיך מאחיך העליון, זה אותו דבר. כלומר, זה תלוי בזה. אם הבן אדם מקשיח את הלב שלו, אז באותה השעה הוא לא פותח את היד שלו. אבל אם הבן אדם הוא לא מקשיח את הלב שלו, אז ודאי שהוא נותן לעני. כלומר, הכל תלוי בבן אדם. אם הבן אדם הוא מקשיח את הלב שלו בכל מיני
מחשבות ובכל מיני דברים. זאת אומרת שמהצד השני הוא סוגר את היד שלו. אבל מאידך גיסא, מהצד שני, אם הבן אדם הוא מנסה לא להקשות את הלב שלו, אז הוא פותח את היד שלו, ולדעת הקדוש ברוך הוא נותן לנו עצה ואומר לנו, לא תאמץ את לבביך. זאת אומרת שמה? מהצד הראשון תנסה לא להקשות את הלב שלך, ואז תגיע ולא תקפוץ את ידיך, אז תגיע למצב שלא תסגור את היד שלך מאחיך האביון, מהאח שלך שהוא העני, וכי פתוח תפתח את ידך לו. אז באותה השעה אתה תפתח את היד שלך וכן תיתן לו. רק מהפסוק הזה אנחנו רואים שכתוב אחיך, ומהתחלת הפסוק כי יהיה בך אביון מאחד אחיך כתוב, אחר כך כתוב לא תאמץ את לבביך ולא תקפוץ את ידיך מאחיך. ואנחנו רואים כל פעם הפסוק אומר שמדבר על אח שלך ואח שלך. מה בא השם ללמד אותנו? שני דברים השם בא ללמד אותנו מהפסוק הזה. כשבן אדם הוא מרגיש את העני, שהוא אח שלו, שהוא יהודי בן אברהם, בן יצחק ובן יעקב כמוהו, אפילו זה לא אותה משפחה, אבל הוא יהודי כמוהו, אז באותה השעה הוא לא מקשה את הלב שלו, והוא לא סוגר את היד שלו, ופותח את היד שלו לאח שלו היהודי. אבל מהצד השני, אם הבן אדם הוא לא מרגיש אותו כמו אח, אז הוא סוגר את הלב שלו, סוגר את היד שלו, ולא נותן לאח שלו היהודי. יש עוד דבר. למה באמת השם אמר אחיך, וכל הזמן חזר על זה כמה פעמים, כדי ללמד לעשיר. אתה עשיר, אתה צריך להבין שהעני הוא בא אליך כי אתה יהודי, כי הוא יודע רק אתה תיתן לו ולא מישהו אחר שייתן לו. אז בגלל שהוא יודע שרק אתה אח שלו היהודי תיתן לו, אז לפיכך הקדוש ברוך הוא אומר, לא תאמת את לבביך ולא תקפוץ את ידיך מאחיך, תדע שהוא, העיניים שלו, הוא תולה אותם בך, אז לכן פתוח תפתח את ידיך לו. הקדוש ברוך הוא אומר, תפתח את היד שלך לאח שלך האביון. עוד דבר צריך להבין, העשיר והעני הוא אותו דבר, מבחינת ממון. השם יתברך רצה שהעני יהיה עני, והשם רצה שהעשיר יהיה עשיר. היכול להיות הפוך, שהעשיר יהיה עני והעני יהיה עשיר. אבל חסדי שמיים, הקדוש ברוך הוא מחסדיו, מהחסדים שלו, נתן לך להיות עשיר. לכן התורה באה דווקא ואומרת, לא תאמץ את לבביך ולא תקפוץ את ידיך מאחיך האביון. כלומר, תדע שהוא אח שלך, תתנהג איתו עם אהבה ואחווה. ואחר כך כתוב, כי בגלל הדבר הזה יברכך השם אלוקיך בכל מעשיך ובכל משלח ידיך. בגלל שאתה נותן לו מתוך אהבה ומתוך אחווה, אז באותה שעה הקדוש ברוך הוא יברך אותך.